שלושה דברים. אחד, אני חושב שמה שקורה זה שלעיתונות, ואמיר נתן דוגמה טובה עם הבסיס שהוא כתב עליו, יש היום הרבה יותר סיכוי להשפיע בנקודתי ובקטן, ופחות סיכוי להשפיע במקרו ובתפיסות ובנושאים הגדולים, לצערי. זה יכול להשתנות, או זה משתנה בשני סוגים של מקרים. אחד, תחקירים מאוד מאוד גדולים שחושפים איזה אמת, זה יכול להיות בתחום הסביבתי ובתחומים אחרים, איזה אמת חדשה שמתנהלת מאחורי הקלעים ומשנה פרספציות זה, או במקרה שבאמת טיפול סיזיפי, עיקש, לאורך זמן, שמתפנף תפיסת עולם וכן הלאה וכן הלאה. זה שני הסוגים האלה לעיתונות של היום במצבה לא קל לייצר. מה? או ביום שתהיה קטסטרופה. כן, לא, אבל זה כבר אחרי, אני מדבר על היכולת של העיתונות להשפיע לפני הקטסטרופה. זה דברים שבעיתונות במצבה, שני פלטפורמות או סוגים של טיפולים של העיתונות במצבה הם לא קל לייצר. אני חושב שיש קושי גדול, אני מזהה אדישות גמורה בציבור הישראלי ובקרב מקבלי החלטות ובורות בכל מה שנוגע לאקולוגיה במובנה הישן. זאת אומרת, אנחנו מדברים היום על קיימות וסביבה, אנחנו מדברים על, כמו שאורנה אמרה, על כלכלה ועל תחבורה ועל תכנון ובנייה וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, ועל תשתיות ועל אנרגיה, על אקולוגיה, על טבע, על מגוון בעלי החיים, על מגוון הצומח וכן הלאה. קשה מאוד לתקשר את זה לציבור הישראלי ולמקבלי ההחלטות. אגב, אחת הסיבות בעניין של הפסולת בניין לדעתי זה שאתה רואה אותה, כי אתה כמוני מסתובב במדינה ומסתובב בוואדיות ומסתובב בפריפריה, מסתובב בכל מיני חורים שהישראלים לא מגיעים אליהם כבר. וזה לא מעניין, כשאתה פרסמת כותרת, בדיוק, בקניון ולא בקניון ולא בקניון. בדיוק, כשאתה פרסמת לפני שבוע כותרת על ירידה של עשרות אחוזים במגוון העופות באירופה, שזה נכון, אני חושב ש99% אפילו מקוראי הארץ עברו על הידיעה הזאת, ביגעו בשעמום ועברו על הזה. הציבור הישראלי, אנחנו חיים במדינה אסטמטית שבה אנשים מחפשים שבה החיפוש באינפורמציה או הקשר הישיר, איך הוא משפיע עליי כרגע, והקו הארוך הזה, ארוך הנשימה ועתיר המורכבויות שבין פגיעה אנושה בטבע והיכחדותו לבין איך זה חוזר בסוף אל הציביליזציה האנושית ומשפיע עליה, והרי ברור שזה משפיע, הוא קשר שרוב הציבור מקבלי ההחלטות לא מעכלים אותו, מתקשים להתמודד אותו וגם לא מעוניינים. מה שכן, הדברים שכן אפקטיביים בפרסום ובזה זה בריאות. איפה זה משפיע על הבריאות שלי? זה כסף. איפה זה נוגע לי בכיס? כשאתה רוצה לשווק בניין ירוק, אל תגיד לאנשים שזה יציל את כדור הארץ.